את הולכת לבחור גבר מחר לחיים שלך. טוב, בעזרת השם, תרצה את השידוכים. את מתפללת, אבא, תשדך לי גבר טוב. תבדקי, תבדקי. אבל אני כבר בת 28, אין לי כבר זמן לבדוק. הימי שלי, של הימים שלי, של הפוריות שלי, רבנו. מה זה שווה שאת פוריה ותתחתני עם איזה אחד שיפרה לך את המוח ויעיף אותך ל... מה זה שווה? לא, לא, הרב, אני צריכה להתחתן לגיל 30, שמתי לעצמי מטרה. די, בגיל 25 נשבעתי, נדרתי שזה יקרה. שמע, אני נשבע שאני נודר שאת פגרת, די! לא, הרב, זה לא הגיוני, אתה מבין, אני כאילו... אני מבין שאת כפרה עלייך, טום-טום, תחשבי! תתחתני בגיל 32. אם מגיע לך ילדים, יהיה לך ילדים? כן. למה את קובעת? לא הבנתי. אם נגזר משמיים שיהיו לך ארבעה! יהיו לך ארבעה גם במכה אחת בגיל 45, מה את מדברת? אבל את העושר, את היראה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, את הבחירה מי הוא יהיה, זה את בוחרת. ילדים ארבעה יהיו לך. השאלה היא מי? רבנו אומרים את גיל 30, נו מה זה משנה, אז הוא יגיע בגיל 30 וחצי, או בגיל 31, או שהוא לא יגיע לגיל 35. מה עדיף להתחתן, להתגרש, להתחתן, להתגרש? לעבור עוד אחד ועוד, מה זה יותר טוב? אבל איך אתה יודע שזה יקרה? כי את ספרת לי שהוא קמצן. וקמצן זה להתאבד. בסדר, בסדר, קמצן, אבל יש לו דברים, מה? והוא גבתן, וגבתן זה למות. והוא גם כעסן, כעסן זה להתאבד ולמות באותו רגע. מה הרב, עד כדי כך כן, אדם גאוותן תיזהרי. זה עוד יגיד לכם אחד שהוא עושה תיקונים לחתולה. תיזהרי. יום אחד הוא יגיד לך שאני יודע את שפת הציפורים, תיזהרי. בא לי מישהי אתמול אחרי השיעור, אומר לי, הרב, איזה שיעור, וואו. אמרתי לה, וואו, וואו, מה קרה? מה היה וואו? אומר לי, וואו, זה שכאילו דיברת עליי. אמרתי לה, וואו, מה דיברתי עלייך, שעה ורבע פה? כאילו, אמרת לי, כל השעה ורבע, ואני כזה, השם ישמור אותך, השם ייתן לך, וואו. אמרתי לה, עניין אותי, מה היה עלייך? אמרתי לה, הקטע של השידוכים, של הקמצנים האלה, זה קרה לי. אמרתי, נו, אמרתי, ואני אהבתי אותו. אמרתי לה, וואו. אמרתי לה, וואו. את הולכת חפש מחר בחור. בא לי מישהי, מה זה טמבלית? השם ימחה לה. זאתי שמדבר איתי חייבת משקפיים. לא שזה קשור, היא פשוט לא קשורה. למה? מה אומרת לי הרב? אני אגיד לך את האמת, לא אהבתי את הכיפה שלו. אמרתי, אני אגיד לך את האמת, את חייבת מיטה. את חייבת ללכת לישון. אני לא יודע אם את צריכה להתעורר בבוקר מוקדם. תגידי לי, מה קשור הכיפה שלו? אומרת, לא יודעת, היה כזה. הייתה פגישה טובה, מאוד. ואיך הוא, איך המידות, וואו. אז מה הקשר כיפה? לא הבנתי. מה, הצבע של הכיפה לא היה מתאים לה, הגודל של הכיפה. היא אומרת, הגודל היה כזה, לא יודעת. אמרתי, גודל? אמרת, הם נראה לי בני דודות. אמרתי, מה הגודל של כיפה קובע מי הבן אדם? תגידי לי, את משוגעת? אני מכיר בן אדם, יש לו נחמן, מאומן, אנס. אני מכיר אדם, יש לו לכיפה, יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מטרידן. ואני מכיר אנשים עם כיפה קטנה על הראש, יותר קטנה משל בנט. מה זה פטריה? גם עם רחפן לא רואים את הכיפה. את בטוח שזה הכפתור מתוך החליפה שנדבק לו? אומרת, נו, והרבנו, מה עם הכפתור? אמרתי, הכפתור הזה פרח, כפתור ופרח. אמרתי, זה לא קובע כיפה? אמרתי לה, לא. אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, את כזאת נשמה טהורה. אמרתי לה, רוצה אותך? כשהיא אמרה לי כן. אמרתי לה, תחטפי. גודל הכיפה הפריע לה.
צבע הכיפה, היא אומרת לי, לא, הוא, הכיפה שלו היא, אתה מכיר את הכיפות האלה, השחורות הסרוגות אבל? אמרתי, נו, כיפה שחורה סרוגה, נו, וכל מי שיש לו כתיפה הוא צדיק? תגיד, את משוגעת? זה מה שהפריע. אישה יוצאת לשידוך להכיר בחור. את רואה בו שאין בו גאווה, אין בו קמצנות, ואין בו כעס, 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 אבל כעס, כעס, כעסן מאוד. אפשר שאדם מדי פעם כועס, אנחנו לא כועסים, אבל יש כעסן שהיא מלא והבלה. איזה כעסן הוא. וואי, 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 איזה עצבני הוא. ברמה של היא מלא והבלה. מגיע הבית, מה שלא מתאים לו, שובר את כל הבית. מה זה שובר את הבית? הוא שיהיה בריא, הוא בחנות חשמל פעם בשבועיים לקנות את המסך שהוא שבר אתמול בעצמו. המוכר אומר לו, תגיד לי, למה אתה קונה את כל המסכים האלה? שנה שלמה כבר, זה מסך תשיעי. לא, לא, אני אגיד לך את האמת, אני מחפש מסך שיעמיד בפני בוקסים. אתה צריך, הוא צריך להביא הביתה את השק אגרוף, הוא חייב.